שקט, תפסיקי. היי, סליחה. אמרתי לך, די, אני מנסה לישון. היי, אתה נוחר. מי זה? הלו. זה אני, היי, שם, מלמעלה. אתה? אני, מה שלומך? מה? איפה אני? אתה בבית, אתה עכשיו מתעורר משינה פשוט. אתה פשוט נוחר, הערת אותי. וואלה, זה טוב, אני ער. אני כבר לא ישן, ישנתי. ואני ער. גדול. יש לך סכין מילוח? למה? צריך להוריד קצת מהשפם. האמת כן, השפם קצת גדול. בחיי, אני חייב להתמתח. זה טוב. אז מה שלומך? וואלה, בחיי, אני רציתי לדבר איתך. בוא רגע. בוא, דבר. בוא, אני מדבר. תשמע, אני ואשתי פה ישנה. אל תעיר אותה. מה, אתה נשוי לשבלול? היא עצבנית. היא ממש עצבנית. תגיד, מה? רצינו לתכנן איזה אירוע. כן. אתה יכול להיות הצלם. כן, בבקשה, מה אני יכול להציע לך? אנחנו רוצים ברית. רגע, יש לך טלפון. יש לי טלפון, רגע. זה אבא שלי. זה אבא שלי. דבר, הלו. הלו. לא, דבר. הלו.